טוב, אני אבדוק אם הצלחתי לשמור. אני זוכרת כשהייתי בת 8, משהו השתנה בבית. ההורים שלי פתאום שניהם הלכו יחד לעבודה בבוקר, שניהם, והם הלכו למקום שהיה סודי, שהיה אסור לי לדעת איפה הם, ובעצם כל בוקר אמא שלי הייתה נוסעת, אבא שלי רק ביום ראשון היה נוסע וחוזר ביום שישי, ואמא שלי הייתה נוסעת כל בוקר, היה בא נהג עם רכב משטרתי ולוקח אותה לאנשהו, והיא הייתה חוזרת ב-4 אחרי הצהריים, נראתה מאוד מרוצה, אבל עם אף אדום ועיניים אדומות. ודיברו בבית, וגם שמענו שאייכמן, שהיה אחד מהנאצים החשובים, נמצא בארץ, ומכינים את המשפט שלו. איפה נמצא פה? יש פה הרבה תמונות. הנה אבא שלי. תצלמו מה שאתם רוצים. וואו. תוציא, אתם יכולים להוציא את זה. רגע, תן לי להוציא. הנה, את רואה, יש לך יוגוסלביה, בולגריה. כן. זה מדור ד'. רגע. אבל אולי אני יכולה להביא בפעם הבאה דיסק און קי ואז לקבל ממש... זה פקד אבנרס, זה החוקר שלנו. אני זוכרת מהילדות, נמצא. אייל! אייל! אבא שלה ואימא שלה היו בלשכה 06. וואו, זה כבוד. אני רצתי לפה כדי גם להיות בבית מורשת וגם שרנתי שאתם אמורים להגיע. את אמורה להגיע. אז רצתי, זה כבוד. הנה, הנה אבא שלה. תמונה ראשונה שהיא מצאה, ראתה זה אבא שלה. יוון גם, אני זוכרת. יוון? כן, גם יוון. איזה יופי. אני צריך לבוא לפה. לוסקי היה מיוון, נכון? אבל לוסקי לא היה... אנשים שהיו בתוך הגטו, אבל כל מתוך מסמכים של 06. והשנה זה 75 שנה... אתה נמצא איתי בעל, ואתה? לא, סרפיקו, אני איתם. בגלל זה סרפיקו ביקש ממני לעשות... ביקש ממך? נכון. בבקשה, אמן. אם רוצה, נכון. לא, האמת שאתה מעביר מצוין. אולי אם יש לי זמן אחר כך אני אבוא לתת לך משהו קטן על איפה שיש. זה תמונות שהיו לי באלבום, והאלבום שלי נעלם, ואני עכשיו מנסה לשחזר אותו פה, להוציא תמונות שיש אותן 3 פעמים ואני יכולה לקחת. אז הנה, אלה. אני ממיינת פשוט תמונות. זה גם היה באלבום הכל. אתה יודע עכשיו, זה אייכמן. אתה יודע שמי שהיה מופקד על אייכמן, ששמרו עליו זה היו רק עדות המזרח. כי ידעו שאם זה אירופאים, הם יכולים להרוג אותו. לא רצו לתת להם. הנה, גם זה תמונה מהאלבום. הנה אבא שלי בראש השולחן. אם יהיו 3 כאלה, אז אני אקח. נמצא תמונה של אייכמן יותר טובה. שכחתי איך קוראים לו. אייכמן ביתה זכוכית בעולם בית המשפט.
תרשים של לשכה 06, תרשים ארגוני, גם היה בתוך... זה אני יכול לשלוח לך במצגת, אבל זה לא עם השמות, יש גם אחד עם שמות. יש לי, יש לי את השמות, אני אפיס לך את זה. אם תמצאי את זה, לא, אז אני אפיס לך את זה. כן. והרגשתי שזה מאוד חשוב, שאבא שלי מאוד חשוב, ואימא שלי גם מאוד חשובה, וגם פתאום ביניהם היה משהו אחר, כי הם היו ביחד בחוויה הזאת. ובכלל זאת הייתה חוויה של שליחות. אני לא כל כך הבנתי, אבל הבנתי שמשהו מאוד חשוב קורה. אז כל צהריים שחזרנו מבית ספר, אני ואחותי, היינו צריכות לחמם לנו אוכל לבד, ואז לא היה מיקרוגל. ואסתי, אחותי, שהייתה בת 9, היא הייתה אחראית לחמם לנו את האוכל, ואחרי זה היינו עושות הפתעה לאמא שלי, כי ידענו שהיא תחזור והיא תהיה מאוד מאוד עייפה. אז היינו רוחצות את הכלים ומסדרות על השיש ומטטות ומנגבות אבק בגיל 8-9. אסי הייתה המובילה בזה, אני קצת התחמקתי הרבה פעמים, אבל כי אהבתי יותר לשחק. אבל זו הייתה תחושה שאנחנו שותפות למאמץ. תגידי, הנה זה אימא. אבל תראה, היא מופיעה כאן פעמיים, גם פה וגם פה. הנה, זאת אימא שלי, פנינה זין. אני צריך לדעת, אם אני לא לידה, לא, אני לא יודעת מה להגמר, כן. בשנת 60, זאת אומרת, היא בת 47 פה. נולדה ב-1957. מצאת אמונה? מצאתי את אמא שלי. פה, בזה. שיש לנו פה מתנדב שפעם בשבוע מסדר את הארכיון, עשה שם עבודה מדהימה. פשוט התחיל לסדר הכל לפי קרטונים עם מספרים, ואמרתי לו, אתה זוכר את זה, איפה התמונות? אז אתמול התקשר אליי, נתן לי את המספר, עליתי למעלה לסולם, וכשפתחתי וראיתי את הזה, אמרתי, בטוחתי אם זה יש משהו. הראשון היה... כן, עוד הראשון. את אומרת שיש שלושה, נכון? אז כן. הנה, פה הוא בראש השולחן. רואים את זה גם בסרט, דרך אגב, יש סרט הרי על לשכה 06, אתה יודע. כן, כן, בטח. אז התמונה הזאת, נכון, התמונה הזאת שהם יושבים בישיבה ואבא שלי בראש השולחן, מופיעה גם בסרט. זה ספר שקיבלתי ממיקי רש. יש פה גם על הלשכה. כן, הוא גם בחיים. הוא השני שנותר בחיים, חוץ ממיקי גולמן, מלשכה 06. כן, אני זוכרת אותו, את מיקי רש. אדם מקסים. וגם את מיקי גולמן, ואת הסיפור עליו, אבא שלי סיפר לי שהייתי ילדה. המלכה ה-81. כן, איך הם היו נדהמים, הם לא ידעו כלום. כן. אני אספר לך תכף על המחקר שאני עושה גם, על הספר שייצא בגבותה. מעניין. איך אין להם תלבור? כל האלבום היה עשוי היו גם את התמונות האלה. כנראה שהם פירקו את האלבום או משהו כזה. כן, ויש אותם כמה פעמים, אבל לקחתי רק את מה שנורא נוגע לי, אבל אולי זה לא נכון, אולי הייתי צריכה לקחת. ולמשל זה שהם הלכו לקטוף פטריות לפני שהם באו הביתה, שמעת את זה גם ממקור ראשון, את הסיפור? גם שמעתי, וגם אני בתור ילדה חיכיתי לו בג'למי, בשדה, וכתפנו כלניות שם, בכל מיני צבעים. חיכינו לו נכון, זה אזור שיש שם הרבה כלניות. כן, ואז עוד היה מותר לכתוב.
אז... זה, אם אני לא טועה, זה... טריפוס. שהוא עבד גם על אוסטריאר, גם... הנה, את רואה, הם היו פה משפחה שלו. אני לא מרבה לתלות תמונות, אבל את שאלה אם הייתי חייב לתלות. וכשאבא שלי היה בא הביתה בסוף שבוע, אז הוא היה ממשיך לשבת על החומר שהוא היה צריך לעבור עליו, והרבה פעמים היינו רואות אותו בוכה, שעד אז לא ראינו אותו בוכה. והוא לא כל כך הסביר לנו מה, אבל למשל פתאום באו אלינו אנשים וישבו ו... דיברו, והיה מאוד חשוב השיחה ביניהם, אז כמובן שאנחנו הקשבנו. אז למשל, היה ויכוח מי תפס את אייכמן. אני זוכרת את הנושא הזה עולה, באים איש בשם טוביה ריבנר, שכתב את הספר 15 שנה רדפתי אחרי אייכמן, והיה דיון מי תפס את אייכמן, מי בעצם הביא ללחידתו, מי תפס פיזית ידעו, אבל היו... היה ויכוח מי לוקח את הכתר על לחידת אייכמן. ואבא שלי הקשיב. ובאו לספר לו. ועוד למשל הסיפור על מיקי גולדמן, שפתאום התברר שהוא היה ילד שחווה 80 מכות, ואחד העדים שהעיד במשפט אייכמן זיהה אותו. אז אני שמעתי את זה מאבא שלי, שהיה מאוד נרגש. לא זכרתי את הסיפור הזה בדיוק, אבל זכרתי את השם מיקי גולדמן, ושקשור אליו סיפור מאוד מרגש. אחר כך שחזרתי. נכון, את המלכות והכל. שורד את העונש, נכון, את המלכות, כי הוא התחביא מסמכים בתוך בית של תנועות של רכבות. אז מישהו ראה אותו והלשין עליו ומפקד הגטו שוונברגר היום, ושוונברגר, אמצע הגטו, מלכה אותו בשוט. זה לא אייכמן שאתה? לא. שוונברגר, מפקד הגטו. בסוף המלחמה, כשבחודשים האחרונים הרוסים מגיעים ממזרח, הגרמנים מתחילים להצעיד מאות אלפי אסירים יהודים מכיוון מזרח, מפולין לכיוון מערב, כשהצבא הרוסי מגיע. מיקי היה בין אותם צועדים. מנצל רגע שאף אחד לא שם לב, הוא בורח מהשיירה, מהצעדה, מתחיל לרוץ במשך שעות, עד שהוא מגיע לבית, מסתתר שם באסם, יחד עם עוד חבר, וכעבור כמה שעות הוא מספר שנפתחת הדלת. הוא אומר, ראיתי לפניי מלאך, נערה פולניה צעירה קצת יותר ממנו, שביד אחד מחזיקה כוס חלב, וביד השנייה פורסות לחם. וכך במשך 10 ימים הם שומרים עליו ומכלכלים אותו. הוא עומד על רגליו, הוא מתגייס לצבא האדום, נפצע באחד הקרבות ממש בסוף המלחמה, ובסופו של דבר עולה לארץ ישראל, ב-1949 מגייס למשטרה, ב-1953 יוצא לקורס קצינים, 58 מתפטר מהמשטרה. למה הוא מתפטר? אין מה לאכול. השכר במשטרה כל כך זעום שלא יכולנו להקים אפילו להביא עוד ילד לעולם. אבל כשקמה לשכה 06, הוא מבקש לחזור למשטרה כמתנדב, אמרו לו, או שתתגייס, או ששום דבר. אז הוא מתגייס למשטרה, יורד בשכר, הוא אומר, הרווחתי פי 6 מאשר במשטרה, חוזר למשטרה, ראש מדור ב', מדור ב', דרך אגב, מבין המדורים זה המדור החשוב והגדול ביותר, כי הוא עוסק בעיקר ההשמדה, שזה ברית המועצות ופולין. זה מן הסתם רוב החומר היה שם. ומיקי גולדמן, במהלך המשפט, גדעון האוזר מבקש שהוא יהיה יד ימינו, והוא זה שאחר כך גם... היה עד לכלייתו של אייכמן, הוא זה שמפזר את הפרו בים. אבא שלי דרך אגב היה על האונייה הזאת גם. הפליחה היה על האונייה, אבל בכלל... זו הקצה. נכון, היו שם שני קציני משטרה, אז אבא שלך לשני. והשלישי היה נציג שהוא נכנס. כן. ובסופו של דבר... אני זוכרת איך הוא חזר משם. ואז אני מספר לכולם, ואז אני משאיר אותם רגע במתח, ואני אומר להם שמיקי... עדיין בחיים, שאני מאחל לכולם לא רק אריכות ימים כמו אלא גם בריאות הנפש ויישוב הדעת, ושמפנה במאי 2014 באחת המשלחות מיקי נפגש עם הנערה, עם המלאך שהציל אותה.
וואו, עד אז לא היה לו שום קשר איתו? האינטרפול והמשטרה, יתרו אותה ו... מה היה התפקיד של אבא שלך בכל העצר הזה? היום אני יודעת שהוא היה ראש מדור, שהיו אולי 5 אנשים בדרגה שלו, ראשי מדורים. היו מעליו ראשי ענפים, ומעליו מפקד וסגן מפקד. והוא היה ראש מדור, והיה אחראי לאסוף חומר על אייכמן מאזור הבלקן, יוגוסלביה, בולגריה ויוון. ואני זוכרת הרימות של תיקים, ובעצם הם הכינו ללס שחקר את אייכמן את השאלות. ולס היה שואל את אייכמן את השאלות, ואחר כך הם היו נפגשים עם לס. הוא היה אומר להם מה אייכמן ענה, ואייכמן היה מאוד מתוחכם. הוא הרבה פעמים הודה בעובדות, אבל לא הודה באשמה. והם, התפקיד שלהם היה לגרום לעולם להכיר באשמתו של אייכמן מבחינה משפטית טהורה. וזה היה מאוד מאוד קשה, כי רגשית הם כולם ידעו שהוא אשם. אבל יש פער בין להרגיש שמישהו אשם לבין להוכיח משפטית שהוא אשם, והיה צריך תעצומות נפש בשביל זה. היום אני מבינה את זה. וזה מה שהם עשו, והם הרגישו שזה שליחות, שזה שליחות כלפי כל היהודים שמתו, כלפי כל היהודים שנשארו בחיים וכלפי כל העולם. זה היה סדר גודל המאורע, הדבר הזה, ואני הייתי שותפה לו בתור עדה, בתור ילדה, בתור... שזה חלק מההיסטוריה. היום אני מבינה את זה. אז לא בדיוק הבנתי, רק הרגשתי שמשהו חשוב קורה, וגם אחרי זה הרגשתי את השבר. אחרי שנגמר משפט אייכמן, לא היה טעם לעבודה רגילה. ואבא שלי עזב את המשטרה. ואז התחילה תקופה מאוד קשה בבית. ועוד פעם הבנתי שיש שיאים ויש אחרי השיאים. והייתי עדה לזה. אמא שלי כן חזרה לשגרה, היא הייתה מורה, נגמר המשפט, היא במשפט, הבנתי שהיא לא הרבה תרגמה, היא בעיקר עשתה הגהות לתרגומים, כי היא ידעה היטב עברית ורצו שזה יהיה ברמה גבוהה, והיא עברה על כל התרגומים ותקנה, וחלק היא גם תרגמה, אבל זה גם היה עומס רגשי הם היו אמורים לעבור, אני שאלתי איזה חומרים היו להם, מה היה החומר שלהם. אז היו להם החומר מכל משפטי נירנברג, שזה חומר עצום והם היו צריכים לעבור עליו ולהוציא את מה שרלוונטי. כל ראש מדור, את האזור שהוא היה אחראי לו. והיו עדויות של אנשים שמרגע שפרסמו שאייכמן יעמוד למשפט, הזמינו עדים. לבוא להעיד, לכתוב, אז, הגיעו או כתבו גם מכל יהדות התפוצות. אז היה ים של חומר, הם עשו את זה במשך 9 חודשים, יום יום, יום ולילה. ובעצם, וגם מה ששמעתי בבית זה היה אחר כך את המשפט. כל יום כששודר המשפט, הבית היה בדום, שתיקה. היה אסור לדבר. ואני הייתי ילדה, אבל הבנתי שזה מאוד חשוב. חלק הקשבתי, אבל לא יכולתי להקשיב להכל. זה היה קשה מדי. ואז גם הם בכו. אבא שלי היה הרבה פעמים בירושלים, במשפט עצמו, ואימא שלי שמעה ברדיו. אני חושבת שהיא נסעה רק לגזר הדין או משהו, ככה לשיאים במשפט. אבל זה שוב עוד חוויה של שנה שלמה. ואז כבר הייתי בת 9. ואחר כך התלייה שלו, גם זה דובר בבית,
השריפה של הגופה שלו, כל הסיפור הזה, גם היה משהו נורא יוצא דופן. והיום אני מצטערת שלא... שאלתי את אבא שלי כשהייתי יותר בוגרת, אבל לא מספיק. שאלתי אותו מה היה, איזה רגעי שיא היו, היו לו בחיים בכלל. אז אחד מרגעי השיא שהוא אמר לי עליהם, זה באמת היה כשהתגלה הסיפור של אחד החוקרים שהסתבר שהוא היה ילד שוקה. וואי, שכחתי עוד פעם את שמו. מיקי גולדמן. כן, מיקי גולדמן. וגם שהוא זה שהביא את המספר שהיה דרוש כדי להוכיח שהמסמך עם המספרים של המשלוחים לתאי הגזים הוא נכון, שיש עד שהוא אחד מהמספרים האלה. אז זה גם היה רגע מכונן. ועוד רגע מרגש וקשה היה כשאבא שלי עבר על מסמך שהיה היומן האישי של הרב של סלוניקי, ורואים ביומן, קודם כל הוא מספר שם מה קורה ליהודים שם, אבל זה לא, הוא אמר, לא היה משמעותי כל כך. המשמעותי היה שפתאום הכתב רועד ונפסק. ומהמסמכים הוא יודע שהוציאו אותו להורג. אז זאת אומרת שהייתה הוכחה שזה מה שקרה, ואפשר היה לראות מה הוא הרגיש לפי הכתב שלו. ואני זוכרת את אבא שלי בוכה כשהוא מדבר על זה. כי זה... איך חיים של בן אדם פתאום נפסקים. מה עוד? והסוף? הסוף? הסירה. באונייה ש... כן, ש... אתה יודע שאני לא כל כך בטוחה אם באמת הוא סיפר שהוא היה באונייה, או שהוא סיפר על זה כאילו שהוא היה שם. אני לא בטוחה, כי באמת היו שם רק שלושה אנשי משטרה, ואני לא בטוחה שהוא היה בין השלושה. אני ככה הבנתי, ככה הרגשתי, אבל לא בטוחה שעובדתית זה נכון. אבל הוא התרגש נורא מזה ש... שהוא היה עד כאילו לסוף של אייכמן, אבל היה משהו שמה, ששמעתי אותו דווקא עכשיו, כשחזרתי להתעניין בנושא, כשמיקי גולדמן העיף, הוא העיף את האפר, והייתה רוח ואף לו חתיכת אפר לתוך העין, אז מישהו על ידו אמר לו, הוא רודף אחריך גם בתור אפר. הוא רוצה להציק לך. ואנחנו יודעים שהנאציזם לא חלף מן העולם. ואנטישמיות והשמדת עם. המשפט הזה, היום כשאני מסתכלת עליו, אפשר ללמוד ממנו המון המון דברים. על החיים. זהו, מה שיש לי להגיד. תודה רבה.